אז נגיד שהגעת עד כאן ואתה אומר לעצמך, וואלה, חלק מהחוויות והמחשבות שהחבר'ה האלה מתארים ממש כאילו לקוחות מהיום-יום שלי. יכול להיות שזה קשור אליי, ותכלס, זה לא שלא יצא לך להיות בכמה מצבים לא נעימים בצבא. ואיך שמחשבה כזאת נכנסת לך לראש, של וואלה, לגיטימי לשקול שאני קצת fucked up, בום. קופץ לך קול פנימי מניאק ומוכר בראש, שבא להסביר לך שאתה סתם חרטטן, שאין לך כלום. אני פוגש ופגשתי מלא פוסט-טראומטיים ב-15 שנה האחרונות, ואני אומר לך שזה לא משנה אם אתה מדבר עם מישהו שרק ישב בחמ"ל בזמן אירוע, או עם מישהו שאסף חתיכות של חברים שלו אחרי האירוע. לכולם יש קול פנימי שמדי פעם אומר להם שביחס לאחרים אין להם כלום. וגם ההוא שהסתער בחווה הסינית ואיבד חצי פלוגה, גם הוא אומר לעצמו שלעומת ההוא שרץ מטר לפניו, או ההוא שנפל בשבי, או ההוא שהרג בטעות את חבר שלו, הוא עדיין אומר לעצמו שאין לו זכות להתלונן. אני יריתי, אבל לא פגעתי באף אחד, ירו עליי ותודה עליי לא פגעו בי. יש אנשים שהרבה יותר צריכים את זה. מה כבר עשיתי? באתי, עשיתי משימה, הלכתי הביתה, הכל סבבה, אחי. עשיתי משימה מכובדת והלכתי. לא קרה כלום הרי, נכון? לא קרה כלום. מה קרה? יש אנשים שעברו דברים. אני? מה פתאום? אני אגיד גם שמשהו קרה לי, כשכל הצוות שלי כולם בסדר והכל סבבה ואף אחד לא. לא, מה פתאום? היה כיף. היה כיף בצבא. את היסטרית ואת דרמטית ואת מדברת שטויות. מה את מתגאה בכלל? מה כל הטרופיז האלה? מה את צריכה, את המדליות האלה? מה את צריכה להראות שאת הכי טובה? כאילו, את לא. זה מה שמוריד אותך. אין מה לעשות. תתגבר. זה מה יש, ועם זה ננצח. טוב למות בעד ארצנו. טקסי זיכרון, צפירות, ימי שואה, בכל דור ודור קמים עלינו לכלותנו. אנחנו חיים בשכונה קשוחה. מגיל 0 מחנכים ומסלימים אותנו, את המלשבים, המיועדים לשירות ביטחון, להיות קשוחים, חזקים, מוכנים להגן על המולדת. כאלה שמתגאים ביכולת שלהם להתגבר ולעמוד בקשיים, שזה אחלה. ושבזים לכל סימן של חולשה, שזה פחות אחלה. שאני אקח עכשיו את המשאבים שיש, המשאבים הקטנים האלה שיש למדינה, ל-whatever, לטפל ויקח את זה אליי? אני גבר. אני גדלתי בקיבוץ, אני מגלגל אבטיחים מאז שהייתי ילד בן 6, חלבתי פרות, קמתי ב3 בבוקר מאז שאני בן 13. זה היה לי מאוד מאוד קשה לחשוב על עצמי כחלשה, כמישהי שזקוקה לעזרה. זה הפוך לגמרי מה שלימדו אותי, והדרך שבה חינכו אותי, שאני חייבת ששום דבר לא ייגע בי והכל יעבור לידי, ומה זה רגש? אין דבר כזה בכלל. עכשיו זה הגיוני. אנחנו באמת חיים בשכונה קשוחה, ובאמת יש לא מעט שעומדים עלינו לכלותנו. ואין ספק שאנחנו צריכים אנשים שיגנו עלינו, שיהיו בצבא ויהיו קשוחים, יעשו את העבודה הקשה שנדרשת כדי לחיות כאן. אבל מה קורה כשהאנשים האלה כבר לא מול אויב? כשהם בבית מנסים לחיות את החיים שלהם? 15-20% מהם מבלים את החיים בלאכול קפות יומיומיות מהמוח שלהם. להוציא כמויות מטורפות של אנרגיה בלהעמיד פנים שהכל סבבה כשהם בחוץ בציבור. אבל בבית הם מוציאים את העצבים על האישה והילדים. קצת קצר וקצת לא מעשן מספיק וקצת פחות מדי קפה, אבל מתפרץ ונהיה בן אדם שאני לא רוצה יותר להיות. פלח, כמובן, המחשב על הרצפה, הכוס שלידי על הרצפה, על כלום, ותוך כדי שאני מגיע לנקודה רגשית כזו שאני מרגיש שכל כולי קצוות עצבים, וזה לא משנה מה מישהו אומר לי, הם נושמים עליי. זה מאוד מפחיד, אחי, זה מאוד מפחיד לבוא ולהיות באיזושהי סיטואציה ולדעת שאתה מפחד מזה שלא תוכל לשלוט בעצמך ושלך תדע מה יקרה. זעם זה משהו שכאילו, אתה יודע, הוא תמיד נמצא פה מאחורה, בפקל, יש לך בפקל זעם, יש לך ארסנל מלא. יש מחירים לבחירה לקיים את מדינת ישראל. לצד ההרוגים ופצועי הגוף, יש גם פצועי מוח. מה לעשות? ואיכשהו בנינו תרבות שגורמת לפצועי המוח לעשות הכל כדי להכחיש ולהסתיר את הפציעה שלהם. תרבות שיצרה בכל האנשים האלה, כולל בך, כל פנימי שבושה שגורם לך להתעלם מעצמך. ובגדול, זאת הסיבה העיקרית לסדרת הסרטים הזאת, אחי.
אני רוצה שתגיד לחלק הזה במוח שלך, שילך להזדיין. אני רוצה שתעשה חישוב קר של מה טוב לך או למדינת ישראל. מה שנוח לך. אבל מה באמת טוב? מה טוב לטווח הארוך? להתעלם מהמוח הפצוע שלך? או פאקינג לקחת עליו אחריות ולהתחיל להתעסק איתו? עזוב השמי. עזוב מה היה. אני אומר לך שיש 100,000 איש עם פציעת מוח צבאית בישראל, ושאם אתה כאן ורואה אותי עכשיו, יש סיכוי לא רע שאתה אחד מהם. מה אני אעשה, אחי? הדבר המעודד היחיד שאני יכול להגיד לך זה שאתה בהחלט לא לבד. יש המון מאיתנו שמקללים את כל השנים בהם לנו אסור היה לדבר על זה. ואנחנו רוצים לקצר לך את הדרך בכל צורה שנוכל. וזה מוביל אותי לפרק הבא, שבגדול מנסה לענות על השאלה, מה הלאה? יעני סבבה, אתה אומר לעצמך. נגיד ששכנעת אותי שיש לי פציעת מוח, שהסתרתי מעצמי כל הזמן הזה. מה עכשיו?